אז מה שבאמת אני רציתי קצת לספר לכם היום זה על איך אני לפחות רואה את iOS 8 מבחינת העבודה שוואלה אנחנו עושים ביום יום, לא לקחת עכשיו את הפיצ'ר הכי מגניב שיצא ב-iOS 8 ולספר לכם עליו, אלא יותר הדברים מה אתם הולכים להיפגש כשאתם תרצו לקחת את האפליקציה שלכם שרצה עכשיו על iOS 7 ולהפוך אותה ל-iOS 8. אז אני לא יודע מה לכם הייתה החוויה שאתם שעבדתם על הייתה לכם אפליקציה של iOS 6 ושמתם אותה בתוך iOS 7, זה היה כמו הברווזון המכוער כזה שפשוט לא עובד טוב, כאילו לא נראה טוב, נראה מכוער יחסית לכל האפליקציות של אפל שהם דאגו לעשות אותה ממש ממש יפות. חדשות הטובות ב-iOS 7, ב-iOS 8 זה לא יקרה, האפליקציות שלכם ב-iOS 7 יעבדו והם לא יראו רע, הם יראו בסדר. אתה משהו שם כבר עכשיו? בעברית? עדיף אחר כך, עדיף אחר כך. הם פשוט יעבדו, אבל אני אנסה קצת לקחת אתכם בכל זאת לדברים שאני נתקלתי בהם כשהרצתי לראשונה את האפליקציות שלנו ב-iOS 8 וקצת מה שהתעשייה אומרת. אז בעצם iOS 8, אם הדבר הראשון שהם מדברים עליו זה אדפטיביטי, אני חושב שהדבר השני שאפל שמו עליה דגש בפעם הזאת זה באמת פרייבסי. והסיבה היא די ברורה, וההתחלה שלה הייתה עוד כבר ב-iOS 7 עם הסנסור הביומטרי שהם הכניסו. והסיבה היא באמת, כמו שהתחלתי להגיד, זה די ברורה. הם רוצים עכשיו לקחת את המידע שלכם שהוא קשור לבריאות שלכם, ה-health-kit שהם הוציאו, והם רוצים לקחת ולהשתלט על המכשירים שלכם בבית. וכל הדברים האלה שמים אותם במקום שהם צריכים למצב את עצמם כמקום בטוח בשביל המשתמשים. והם רוצים לשדר את הפרייבסי כמשהו שהוא הקונסרן שלהם. אז אני קורא לזה ה-Privacy Permissions Attack, וזה מה שאתם... נתחיל עם הראשון. אז כדי לקחת תמונה עד היום, הייתם מריצים את האפליקציה, וגם אם תיקחו את האפליקציית iOS 7 שלכם, והיא תעלה iOS 8 יצא, ו-iOS 7 עדיין האפליקציה שלכם תרוץ. הדבר הראשון שהיוזרים שלכם יחוו, אם אתם אפליקציה שיש לה מצלמה, הם יחוו את הדבר הבא. Would like to access your camera עם מסך שחור, אוקיי, ו-don't allow. זה הדבר שיקרה לכם כשאתם תריצו את האפליקציית ה-iOS 7 שלכם ו-iOS 8. מהאפליקציות שראיתי שזה קורה להם, אז חלק שאתה לוחץ על don't allow ואחרי זה לוחץ על הכפתור של המצלמה קורסות. אז תשימו לב שכשאתם, אם האפליקציה שלכם משתמשת במצלמה, זה אחד הדברים הראשונים שאתם רוצים לשים לב אליו. הדבר השני, לוקיישן. אז לוקיישן, אפל לקחה פגישה חדשה ואיך שהם מתייחסים לפרמישן של לוקיישן. לוקיישן בעצם עכשיו מחולק לרמות. יש לך את הרמה של Always ויש את הרמה של While in Use. מה הכוונה? אם אתם אפליקציה שנקראת hotels.com, אני כיוזר מאוד יכול להבין למה אתם רוצים הרשאה של לוקיישן כדי להציע לי בעצם את המלונות שקרובים למקום שלי, אבל מצד שני אין לי מושג למה אתם צריכים כל הזמן גישה ללוקיישן שלי. ואפל אמרה, אוקיי, אנחנו רואים את זה ואנחנו רוצים עוד פעם ללכת לקראת היוזרים שלנו, ועכשיו הם מציגים בעצם שתי רמות, ה-Always ו-While in Use, והאפליקציות iOS 7 שלכם תיפול לקטגוריה של Always. זאת אומרת, זה מה שהם יראו. Allow hotels.com to access your location even when you are not using the app. זאת אומרת, זה עוד כזה משהו שאתם נתקלים בו אם אתם לא תשדרגו את ה-iOS 8 ל-iOS 8 ותקדימו נכון בדיוק מה שרלוונטי לאפליקציה שלכם. פרמישן הטק נאמבר 3 שלנו,
ובעצם מה שקשור לפוש נוטיפיקיישן. אז עד היום היה לנו, בעצם לפני iOS 7 היה לנו פוש נוטיפיקיישן, כולם מכירים את המודל הזה שאומר ביולר טו נוטיפיקיישן, משהו כזה. ב-iOS, ולפני זה גם היה את הבוקר נוטיפיקיישן, ב-iOS 7 הם הציגו את הסיילנט פוש נוטיפיקיישן. אני לא יודע, אתם התקנתם, יצא לכם אולי להתחיל משחק ופתאום להתחיל לראות פוש נוטיפיקיישן ואתם לא מבינים מאיפה זה, כי אני זוכר שלא נתתי, הרשאות לפוש נוטיפיקיישן לפלנס ורס זומביז, ועדיין ראיתי פוש נוטיפיקיישן, אז זה חדש, אתה לא יכול, פשוט לדחוף את הלוקל נוטיפיקיישן שלך מבלי שהיוזר יאשר. שוב פעם, אם יש לך אפליקציה של iOS 7 שרצה על iOS 8, אתה תחסם ויכול להיות שזה יפגע בפונקציונליות והיוזרים אפילו לא יהיו, כי כבר האפליקציה שלהם כן, ופתאום שואלים אותם שאלות, לא ברור להם למה. אז מה יש לעשות לגבי זה, ומה אפל ניסתה לעזור? אז קודם כל, כולכם מכירים, אני מאמין, את ה-Best Practice של Prompt in Context, זאת אומרת, רק לנסות להביא את היוזר באמת לפעולה הספציפית שהוא צריך את הפרמישן הזה, ולתת לו איזשהו ליווי, למה אתם צריכים את הפרמישן הזה. הדבר הנוסף זה Specify the Purpose. היום בכל אחד מהפרמישן יש אפשרות להכניס את ה-purpose, למה אתם בעצם צריכים את הפרמישן הזה. ולא רק זה, אם אתם רוצים location permission, אפל יעשו לכם review על ה-purpose. זאת אומרת, לא עוד מחשבון כאן, כאילו אפליקציית מחשבון שרוצה את ה-location שלי, זה לא יעבוד. גם אם היוזרים מספיק מטומטמים כביכול לעשות אוקיי, אפל פשוט לא יאשרו לכם את האפליקציה. אז specify the purpose. מה שאפל כן עוזרת לנו ב-iOS 8 לעשות, זה בטוח יצא לכם שאם היוזר לחץ על don't allow, ועכשיו אתם צריכים להסביר לו איך הוא מתחיל מחדש את כל התהליך, לשלוח אותו איכשהו באיזה settings, נפתח את ה-settings, תלך ל-privacy, תלך לשם. חדל הדבר הזה, ויש לנו אפשרות כרגע חדשה לפתוח את ה-settings, של האפליקציה הספציפית שלנו, ששם יש את כל ה-privacy permissions שאתה יכול לתת לאותה אפליקציה ספציפית. השתמשו בזה עכשיו. אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל לפני, באפריל, היה איזשהו מאמר מאוד בטק-קראנץ' שמדבר על מה הדרך הנכונה לבקש פרמישנס. לא יודע אם קראתם את זה, אני אישית קיבלתי את זה מה-CPO שלנו, מה-Site Manager, מה-Product Manager שלי, את הלינק הזה, תקראו אותו. משהו, בסופו של דבר, ה-Best Practice שהוא מדבר עליו זה בואו תיתנו איזשהו פופ-אפ או אלרט או אפילו משהו שהוא שלך, לא של הנייטיב, זאת אומרת לא לחכות ל-allow permission של המערכת הפעלה, אלא להקפיץ לבני זה איזשהו, היי, אנחנו הולכים לבקש permission לדבר הזה, זאת הסיבה, ואחרי זה יקפוץ, אם היוזר מסכים, אז יקפוץ הנייטיב פופ-אפ. אם היוזר לא מסכים, הוא לא סגר לכם את האופציה לשאול אותו שוב פעם. זה ה-best practice, ככה בקצרה. מדברים שם על אחוזים יפים של דבר הבא שככה ששמתי לב אליו ב-iOS 7, אז אם דיברנו קצת על privacy, ואני לא יודע אם כמה אתם מכירים את כל, אני בטוח שיצא לכם לשמוע על זה שכל העולם ואחותו, כל ההורים בארצות הברית תובעים את אפל, שהילד שלהם בטעות לחץ על ביי, ועכשיו תביאו לי את הכסף. הוא לחץ על ביי, הוא קנה אפליקציה, הוא קנה עם הפרצ'ס, ואפל החליטו בואו נטפל בזה. והם הציגו בכנס האחרון ב-iOS 8 בעצם את האופציה של Family Sharing, זה נקרא. בעצם עד 6 אנשים שיכול להיות להם אורדינליזר אחד, שיש לו איזשהו payment method, יש לו איזה כרטיס אשראי, ובעצם מה שקורה בדיווייסים שמוגדרים כשל ילדים, אז הם יכולים פשוט לבקש permission מהאבא שלהם או מהאימא שלהם, בבקשה. בואו תקנו לי את העוד נקודות בקנדי קראש או whatever. מה שזה עושה לנו, קודם כל לנו כמפתחים,
קצת מוריד מההכנסות, אבל זה מה יש. זאת אומרת, אם יש, אם מישהו מהמשפחה קנה אינה פרצ'ס, כל החבר'ה האחרים יכולים ליהנות מהאינה פרצ'ס, אבל בסופו של דבר אפל מצטיירת כהטובים במערכה הזאת. אבל זה עשה לנו גם איזשהן בעיות טכניות. כי בעצם יש לנו עכשיו, אני לא יודע אם כמה מכם יש להם באינה פרצ'ס באפליקציה, אבל לנו יש, ובעצם יש טרנזקשן חדש שנקרא דיפר. מה זה אומר? זה טרנזקציה שלא נכשלה מצד אחד, אבל גם לא הצליחה. והאפליקציה היא באיזשהו סטייט כזה לא ברור, שמצד אחד אתה, יש זמן שהוא גם בלתי ידוע, שבעצם האפליקציה עדיין מבקשת רשות, ויגידו לך באיזשהו שלב, שוב פעם כדי להגיד לך את זה, אתה צריך באמת להירשן ל-payment queue, ויגידו לך את זה באיזשהו שלב שהרכישה הצליחה. אבל בינתיים מה שאפל רוצים שתשימו לב זה שאתם מאפשרים ליוזר להשתמש באפליקציה, כאילו אסור לו להרגיש כאילו משהו משתנה, ולא רק זה, אתם צריכים לאפשר ליוזר לרכוש מחדש, לעשות ריפרצ'ס לאייטם הזה. יכול להיות שהוא שינה אייטיונס אקאונט ופתאום כן יכול לקנות, אז צריך לשים לב לזה. זה סטייט הנדלינג שהוא קצת מורכב. שימו לב כמה זה רלוונטים לאפליקציה שלכם. אני לא יודע כמה האפליקציה שלכם הם kids oriented, אבל אם כן, יוני, אז זה משהו שכדאי לשים לב. טוב, נעבור קצת ל-UI. יש לנו אפליקציה בצ'ק, נקראת Flashcards Plus. Flashcards Plus זה בעצם Flashcards, זה כרטיסיות, ארצות הברית, ככה לומדים כל, אם זה היסטוריה, אם זה ביולוגיה, אם זה כימיה, מצד אחד יש לך את הטר, מצד שני את הדפינישן. החברה רכשה את המספר, את האפליקציה מקום ראשון באפסטור של Flashcards, שאתה מחפש, ואנחנו עשינו לה בחברה רידון, ובעצם עדיין היום שם אני קצת. כשרצתי ב-iOS 8 את הדבר הזה, אז יש לנו כאן איזשהו כפתור שמאפשר לך למחוק את ה... כשאתה באדיטינג מוד, למחוק את הקארד הזה. מה, ב-iOS 8, אפל הוציאו את טיקו, אני יכול להגיד, את טיקו חבר'ה, מאנדרואיד, ובעצם נתנו את קוויק טייפ. קוויק טייפ זה הדרך החדשה שמצטרפת לאופציה של אוטו קורקשן כדי להקליט טקסט. ובעצם נותנת לך אפשרויות של מה לבחור, וזה פשוט אוכל לך משטח המסך. ושלא נדבר על זה שאם יש לך אקססורי ויו של פרי ונקסט, ואני לא יודע מה עוצמתם באפליקציה שלכם, זה יישב מעל זה. הפתרונות, אין פתרון קסם. יש דבר אחד שהם הציגו ככה שמצאתי שלא יכול לעזור, אבל לא באמת, זה נקרא קונדנסד ברס. בעצם משהו שיש פיצ'ר כזה כבר היום בספארי, אבל אפשר היום ממש להגדיר את זה ברמת ה-Navigation Bar, ולהגדיר שה-Navigation Bar יהיה לא כזה יפה. לא רק במצב הזה, זה מרכז את העסקים של המצב הזה, אבל זה הקונספט, זה הפתרון ה-out of the bot. קונדנסינג בר זה בעצם מוציא כמו קורילה 20 פיקסלים מהנביגיישן בר. קצת קשה לראות את זה בדוגמה הזאת, אבל כאן יש בעצם פחות מהנביגיישן בר, אז פשוט זה נותן יותר רחב מסך שלקח לך קוויק טייפ. אבל בעצם צריך לחשוב על זה עכשיו. מה זה? באייפון 6? כן. אנחנו יודעים שירי גודל מנקרים. אז אתה מקבל, יש איבנטים, כבר היום יש איבנטים מתי... שירי גודל. כן, יש שירי גודל. כן. אז אם התעסקנו, התחלנו להתעסק קצת ב-UI, אז כן, אז פיצ'ר ש-iOS 8 באמת מדברים עליו, הוא באמת, יוני, אתם אמרתם בפודקאסט שלכם, צועקים לנו להגיד, חבר'ה, הולך לצאת אייפון 6 שיהיה קצת יותר גדול או קצת יותר... או קצת אחרת, או אייפד עם ספליט ויו, לא יודע, כל מיני דברים. והם מדברים על אדפטיביטי. אדפטיביטי, הם אומרים לכם, חבר'ה, אל תחשבו על, עד היום כשתכנתם,
עכשיו אתם בדקתם כל הזמן את האוריינטציה. תפסיקו לחשוב על האוריינטציה. כי יכול להיות שמחר נוציא לכם אייפון שהוא ריבוע. אוקיי? אוריינטציה לא תעזור לכם בכמות, המקום שיש לכם כדי, להציג את האלמנטים שלכם על המסך. אז תחשבו על קנבס. אז כמה מקום יש לכם מבחינת קנבס? ולזה הם הציגו משהו שנקרא Size Classes. Size Classes באים כ-Regular ו-Compact. אז באייפד, אם אנחנו מדברים, יש לנו Regular ו-Regular, גם ב-Landscape, גם ב-Portrait. ולעומת זאת, באייפון יש לנו, במצב של זה Portrait, אז יש לנו את ה-Regular Height ואת ה-Compact Width, וזה מתחלף כאשר יש לנו ב-Landscape. מה שהם באים להגיד, חבר'ה, יש לנו, אנחנו ניתן לכם את כל פעם שדברים השתנו, אנחנו ניתן לכם את ארבעה הדברים האלה, ולפי זה תבחרו, אתם יודעים כבר הכל, כל מה שאתם צריכים כדי לעשות לייאוטינג על המסך. זה נקרא UI Trait Collection, ובעצם כל UI View ו-UI View Controller ועוד כמה אחר, והסקרין שלכם בעצם נקרא, מממש פרוטוקול שנקרא UI Trait Environment, ומקבל נוטיפיקיישן כל פעם שאתם, כשמשתנה ה-size glasses או משהו מאחד מהפרמטרים האלה. אז בהוריזונטל, לפי מה שראינו מקודם, אז בהוריזונטל size class באייפון, בפורטרט נקבל compact, ובוורטיקל נקבל, regular. Display scale זה מה שאתם רגילים, זה רטינה או non-retina, ועדיין נותנים לנו את האידיום, אבל זה באמת ה-best practice הוא כבר לא להסתכל על האידיום, וזה מביא אותי לנקודה הבאה, שמשום היצע קצת קטנה, אבל זה בסדר. Adaptive View Controller, זאת אומרת, קודם כל, iOS 8 בכיוון הזה, מה שה-Activity עשה, הם ניקו המון זבל שהיה להם ב-View Controller. אז אם אתם מכירים את ה-Search Display Controller, שהוא לא View Controller, אבל Display Controller באיזושהי החלאה, וה-UI Alert View שהוא עכשיו הוא View, אבל הרבה פעמים אנחנו צריכים ממנו קצת יותר שכל, ואז יש לנו איזה מנהל על ה-Alert View, והוא נכנס כ-Window חדש על כל המסך. הם עשו הרבה ניקוי אורוות, ובעצם דאגו לפופובר, אני אסביר עוד שנייה, פופובר, ה-Alert View, ה-Action Sheet, ה-Search, ובעצם ניקו אותם, והיום הם כולם View Controllers שמממשים UI Presentation Controller, שבעצם UI Presentation Controller זה כל מה שאתם יכולים לעשות, לקחת View Controller ולעשות ולקרוא עליו Present View Controller. Present View Controller הוא UI Presentation Controller, בעצם מממש את הפרוטוקול הזה. מה שזה מאפשר לנו ככה, מה זה אומר Adaptive View Controller? אז הם אמרו, אתם כל הזמן חושבים באמת האם זה אייפד או אייפון. אנחנו ניתן לכם View Controllerים חכמים יותר, שלמשל פופובר, באייפד הוא יישאר פופובר, אבל באייפון הוא יהפוך ל-Model Screen, ואתם לא תצטרכו לרשום שורה אחת של קוד כדי שזה יקרה. זה פשוט קורה, וזה קורה בצורה מאוד, הסיבה לזה, זה קורה בגלל ה-Traits Collection, בגלל ה-Size Classes. בעצם כל UI Presentation Controller, מה שהוא עושה, הוא יודע לאפיין את עצמו לפי ה-Size Classes. אז אם דיברנו על זה שבאייפד יש לנו Size Classes שונים מה-Size Classes שיש לנו באייפון, אז בגלל זה ההתנהגות השונה קורה. Alert View, אין Alert View, חבר'ה, כאילו אפשר להשתמש בזה, אבל זה Alert View Controller. זה ה-Alert View Controller הוא גם Alert Controller, סליחה, UI Alert Controller הוא גם ממש לכם את ה-Action Sheet, רק בגלל Size אחר, אז הוא מצויר אחר, ואם תראו Alert בתוך ה-iPad או Action Sheet בתוך ה-iPad, אז הוא ידע להיפתח כ-Pop-Over, והם עושים כי ה-UI Alert Controller יורש מ-Pop-Over, הם פשוט יודעים לדאוג לנו לדברים האלה. והדבר היפה ביותר זה שהם נותנים לנו לממש אחד קסטומי שלנו ולקבל את כל ההתנהגויות האלה. עוד עבודה שהם עשו לגבי Adaptive View Controller זה בעצם ה-UI Split View Controller, אז אם כבר שאתם יודעים, גם UI Split View Controller
הוא סוג של הכלאה, אפשר לשים אותו, קודם כל הוא רק אייפד, דבר אחד, דבר שני, אפשר לשים אותו רק על מסך מלא, אני לא יודע כמה מכם יצא להם לממש my own custom split view controller כדי לשים אותו עם navigation bar אחד וכל מיני דברים כאלה. אז כן, אז זהו, הם נותנים לך את הכוח הזה, ולא רק זה, UI split view controller נכנס לנו לאייפון ובעצם יודע להציג, לעשות סוג של מעבר בין ה-main, בין ה-primary screen ל-detail screen באייפון, כאילו סוג של transition, ולעומת זאת באייפד זה יתנהג side by side, והכל נעשה לנו די בחינם, שזה יפה. אז באמת, האדפטיביטי עושה לנו קצת עבודה עכשיו בהתחלה, וכל האנשים, אנחנו גם, שהתחכמנו, שעשינו split view controller, או שניסינו לנהל את הסטייט של הפופובר שלנו, זאת אומרת, אם נפתח פופובר פה, אז אנחנו רוצים לוודא שהולכים פופובר בצד השני, זה מסגר, אנחנו נאכל חרא קצת, אבל בסוף יהיה טוב. דבר נוסף שבהקשר של UI Adaptivity, אז אני אישית כש-iOS... כמה Adaptivity הזה פוגע בשימוש בסטוריבורד? כי בסופו של דבר, כל דבר, אם זה נוטיפיקציה שגודל השתנה או משהו כזה, אז אני מוצא את עצמי כל פעם עושה משהו בסטוריבורד, ואז הוא לא באמת תופס כשאני מציג אותו על מסך. אז אני אהיה כן איתכם כמה, סטורי בורד זה לא התחום שלי, אני מאמין בקוד, ואני יכול, יש פה הרבה אנשים שיכולים לעזור לכם בזה. אני יודע שהם עשו המון עבודה כדי, כן, כדי לתמוך מזה בסטורי בורד, יש בעצם Universal סטורי בורד, שהוא מאפשר לכם גם לעשות preview למצב, איך זה ייראה באייפד, איך זה ייראה באייפון. יש בתוכו אותו סייז? Yes. You can basically inside the storyboard, you can choose that now you're designing for any size class, or you can design a particular size class, and then you can modify your view just for this particular size class. So it works quite nicely. הנקודה הבאה זה שאני אישית שב-iOS 7 הציגו את ה-Image Catalog, Image Asset Catalog, לא בדיוק הבנתי למה עשו את זה. וזה היה נחמד בשביל הספלשקרין, זה היה נחמד בשביל האייקונים, אלכס כאן מהצוות שלי אמר לי, לא, תשתמש בזה, יבוא משהו, יבוא איזשהו יום. ובא היום הזה, בעצם מה שהיום מעודדים אותכם להשתמש, באמת, מה שה-Image Asset Catalog נותן לכם זה שבהינתן איזשהו Trade Collection, בהינתן איזשהו Size, אם זה Vertical או Horizontal, אפשר לטעון בצורת, בעצם המערכת תטען דינמית את ה-Image Asset הנכון. זאת אומרת, אם יש לכם באייפון איזשהו אייפון קטן, אבל באייפד אתם מוצאים אייפון גדול, אז אתם לא צריכים עכשיו לייצר איזשהו קוד ש-if אייפד ככה, if אייפון ככה, או בכלל, אם זה הסייז הזה, אז הסייז הזה, אז בעצם ה-Image Asset Catalog מקבל לא רק את ה-Image Name ולא רק את הבנדל, בנוסף לזה הוא מקבל את ה-Trade Collection הנוכחי, ולפי זה הם עושים איזושהי הבנה לאיזה אסט קטון, אז זה ממש ממש מעניין. אחד הקראצ'י הכי גדולים שאני נפגשתי בהם ב-iOS 8, שקשור ל-UI, זה ה-Main Screen Bounce. מי משתמש ב-Main Screen Bounce? הרבה, נכון. הוא עכשיו Orientation Aware, חבר'ה. זאת אומרת, אם אתם בלנדסקייפ, אתם תקבלו את זה לא פורטרט, אתם תקבלו את זה איך שזה תלוי באוריינטציה. אם יש לכם קוד שמשתמש ב-Main Screen Bounce, והאפליקציה שלכם, לא תעדכנו את האפליקציה שלכם מ-7 ל-8, אתם תקבלו משהו שהוא oriented, הוא orientation aware, הם נתנו משהו שנקרא איזשהו fixed dimensions או משהו כזה, שנותן לך תמיד את מה שהיה בעצם UI skin main bounce, UI skin main bounce הישר. אפשר, כנראה לא מומלץ, הסיבה היא שהם פשוט, הם רואים את זה כחסר חשיבות. אתם עכשיו
מקבלים ריבוע, מה זה משנה, כאילו... אני חושב שזה אפליקציה לאוריינטציה. כן, הם עשו, נכון. במקביל לזה הם אמרו שכל המעברים בין... במקום לחשוב מעברים בין אוריינטציה כזו לאוריינטציה כזו באידיום מסוים, המעברים הם מסייז לסייז. ולכן, על הדרך, מפה נבע בעצם השינוי הזה מאחורי הקטעים. UI Table View. דבר שהם הכניסו, הדבר החדש שהם הכניסו ב-UI Table View, שקצת מאוד נחמד, אבל הסיבה של זה זה באמת ה-accessibility. מצד שמאל יש לנו משהו שנקרא Dynamic Text, כאילו משתמש ב-Dynamic Text זה כמו ב-Normal Text, זה משהו שאתם יכולים בסטינג שלכם לקנפיין. עד היום מה שהיה קורה, אם הייתם מזיזים את האצבע שלכם עד הסוף כאילו להגדיר את הפונטים, הפונטים היו גדלים, אבל לא היה מספיק מתחום כדי להראות את הפונט הגדול הזה. הם חשבו על זה מחדש והבינו שהם צריכים לעשות קצת שינויים. בואו נדבר קצת על UI Table View Set. אוקיי. איך אנחנו מחשבים את הסייז של UI Table View? Set? יש את האופציה הראשונה, שזה ה-Row Height, עם כל הצלים שלכם בגודל ה-44, אז תשימו 44, גם היום, תשימו 44, כי זה הדרך הכי פרפורמנס אוריינטד, הכי נוחה והכי טובה. יש את המתודה של הדלגייט, של Table View Height for Table View Set, שבטח רבים מכם מממשים, ומה שקורה באותו רגע שה-Table View נטען, הוא קורא לכל הסלים שלכם ל-Height for Table View Set. אם יש לכם 1,000 סלים זה יקרה 1,000 פעם, וזה מה שהיה לנו עד היום. ב-iOS 7 הם הכניסו משהו שנקרא Table View Estimated Row Height, כדי להקל על החישוב הזה. זה דרך אגב משהו, חברים, מצטער, זה הגיע מהאנדרואיד. Estimated Row Height בעצם שנותן להם תחושה של מה בערך יכול להיות ה-Row Height, אבל לא על הפיקסל. היום, ב-iOS 8, הם מוציאים משהו נקרא Self-Sizing Cell, שמאפשר לך בעצם, אין צורך כבר לקוד הזה שיודע לחשב את ה-Height לפני שיצרתם את הסל, הם ייצרו את הסל, ישאלו אותו Size that fits, אם אתם עושים את זה ידנית, או אם אתם משתמשים ב-Auto Layout, שזה האופציה המועדפת. הם יחשבו לבד את הגודל של הסל. רק תשימו לב שאתם לא קוראים ל-Table View Row Height שווה 44, כי אחרת אתם לא יקראו למתודה, איך זה עובד עם Size that fits, אז בעצם המימוש של זה, אתם תקבלו את ה-Width ואתם צריכים להחזיר את ה-Height, ככה זה יעבוד. זהו, זה קצת מה שיש לספר לכם. בעצם הוא לא עושה את זה רק זה נפטר באנדרואיד, שנקנו את זה ב-iOS, אחרת תהיה לנו פה... סתם, בואו איתה, סתם. אז זהו. טוב, משהו שנוגע קצת לליבנו בצ'אט, אנחנו צוות יחסית גדול קטן, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל הדבר שאנחנו רצינו לעשות זה לתת למפתחים, שרוב המפתחים בצ'אט הם מפתחי ווב, רצינו לתת להם את הכוח להמשיך הלאה ולא להתעקע בנייטיב, רק לדברים שרוצים להוכיח את ההתאחדות שלהם, רוצים לראות שזה באמת מוצר שמצדיק פיתוח נייטיבי בשתי הפלטפורמות שתי הפלטפורמות, אז אנחנו נותנים להם יכולת לעשות, בעצם יש לנו מודול שמאפשר להם פריימוורק שמאפשר לעשות סוג של אינטגרציה וברידג' מהנייטיב סייט ל-JavaScript. עד היום בעצם UI Web View היה
היה בעצם graded experience של ספארי. הם לא נתנו את כל היכולות שהם נותנים לספארי ל-WebViews שאתם שמים בתוך האפליקציה שלכם. וזה משתנה ב-iOS 8. אם אתם עושים אפליקציות, או אם אתם חושבים לעשות אפליקציות שיש בהם אלמנטים היברידיים, יכול להיות לא להגיד לכם שניסיתי את זה וראיתי אם יש פרפורמנס בוסט עצום, לא, אבל גם אם אין פרפורמנס בוסט עצום, היכולת שליטה שלנו לעשות אינטגרציה לאיזשהו מוכב, נקרא WebKit, WebView, הוא הרבה יותר חזקה. קצת נדבר על מה הם נותנים לנו. אז הם נותנים לנו מולטי פרוסס. מה הכוונה במולטי פרוסס? עד היום, כל WebView שהייתם מכניסים לתוך האפליקציה שלכם, היה לוקח ריסורסס מהאפליקציה שלכם. זאת אומרת, אם עכשיו האתר שטענתם טוען עכשיו איזה קליפ יוטיוב או תמונות כבדות, זה בא על חשבון האפליקציה שלכם, והאפליקציה שלכם תמות אם אתם לוקחים יותר מדי memory ותקבלו את הדיג memory warnings וכל מיני דברים כאלה. היום בעצם כל פעם שאתם תעשו embed לאיזשהו WebKit WebView, הם יפתחו פרוסס חדש עד לאיזשהו לימיט שהוא לא ידוע, אבל זה הפרמיס. הפרמיס שאתם תקבלו הרבה יותר כוח חישוב, ובעצם האפליקציה שלכם לא יהיה לה איזושהי degraded experience. הדבר הנוסף שהם נותנים זה את הג'סטרס, אז כולכם מכירים את הג'סטר של back and forth ב-WebView, אז זה גם נותנים לנו out of the box. Fast JavaScript, עוד משהו שקצת היינו מקופחים, שהכנסנו את ה-WebView שלנו, היה Nitro 4.0, מנוע Nitro 4.0 JavaScript Engine שרץ ב-WebKit, ב-WebKit בספארי, ואצלנו באפליקציה נתנו לנו ב-2. סתם, אני לא יודע, אבל נתנו לנו משהו פחות טוב, וזהו, העידן הזה נגמר, ומבחינת הפרפורמנס שלנו, של ה-WebKit, WebKit WebView, הוא אותו דבר כמו ספארי. זה מעולה. הדבר הנוסף שהם נותנים לנו זה בעצם יכולת אינטגרציה עם הקוד הנייטיבי שלנו בצורה הרבה יותר טובה ונוחה. אז אם זה מתחיל בנביגיישן דלגט, היום אתה טוען, מי שיצא לטעון URL, אז זה load URL, ואתה מקבל כל מיני דלגטים שאומרים should load URL, אבל מה קורה למשל אם אתם פתאום עושים לכם איזשהו redirect באמצע ה-URL? אין לכם מושג שזה קורה. אז פשוט הכניסו לנו עוד מקומות שאנחנו יכולים להתערב בתהליך, שאם נגיד אנחנו ניגשנו לאיזשהו URL ועכשיו עשו לנו redirect, אנחנו נקבל בחזרה את הרספונס ונראה נקבל את הריקווסט ונוכל לראות, היי, זה לא ה-URL שרצינו, אז בוא נשנה אותו, בוא נעשה עם זה משהו. אותו דבר לגבי הרספונס, הרבה יותר שלבים להיכנס בדרך לטעינת התוכן שלנו. אבל שני הדברים הכי מגניבים זה שהם הכניסו בעצם את כל, עד היום אם רציתם לשלוח דאטה מה-JavaScript לתוך ה-Native Site, הדרך היחידה היה לתקשר, URL. That's the answer. הדבר היחיד שיכלתם זה לשנות את ה-URL שלכם, וככה זה, ככה הייתם מתקשרים. לא, אפשר עכשיו לשלוח JSON. חבר'ה, פשוט עושים window.webkit.messagehandler, ואתם תגדירו איזשהו message handler שמממש פרוטוקול של script messages, פרוטוקול שמממש שמצפה לקבל את הבקשה שלכם ומקבל חתיכת JSON, שזה פשוט נהדר. אותו דבר לגבי user script, הכוח שלנו היה היום רק לשים איזשהו חתיכת string ולהריץ אותה. היום אפשר בעזרת, אפשר להגיד לו מתי להריץ אותה, בתחילת הדוקומנט. סוף טעינת הדוקים, כל מיני דברים כאלה שמאפשרים לנו הרבה יותר כוח כשאנחנו רוצים לעשות איזושהי אינטגרציה עם איזשהו WebKit. סתם דמו שהם עשו ב-WWDC, הם אמרו, אוקיי, בואו ניקח את הוויקיפדיה פייג' וכאן יש את הקונטנט, וואלה, הוא תופס לנו המון, הקונטנט של אותו ערך, הוא תופס לנו המון מקום מהמסך, אז בואו נוציא את זה, ממש נעשה, כאילו, נוריד אותו מה-HTML, ונשלח אותו בג'ייסון לתוך האפליקציה שלנו ונראה אותה בספליט ויו. ופשוט הקונטנט יושב כאן, ובפורטרט זה ככה, ובלנדסקייפ זה ממש, זה נייטיב סייד לכל דבר,
חוץ מזה, זה כל התוכן הוובי שיושב יושב כאן, שזה ממש ממש כן. שאלה, אני צריך לסכם. אני רוצה לשאול שאלה על לא שנאמר, לא יצא לי לבדוק את זה, כי הוא כן יצא לי קצת לבדוק את זה, הפיקס השלב שלנו, שאתה עובד בקוקיס. לא היה לנו איזה שהיא בעיה. אז יש להם, אז יש משהו שהם, it's not, it's not, the credential is not working on cookies. They actually, you have to input. אוקיי, יש פיצ'ר חדש וממש ממש מגניב, נכנסתם לאתר של fiverr.com, נכנסתם לfiverr.com ויש להם גם אפליקציה, אז אם נכנסתם כבר את הקרדנשל שלכם באתר, האפליקציה תזהה את זה ובעצם לא תצטרך לעשות, תעביר אתכם בתהליך של הסיינים. זהו, והדבר הזה, בעצם לא בנוי על קוקיז, הוא בנוי באמת על הקיצ'יין ועל על כל מיני דברים שאתה שם במטה דאטה של ה-HTML פייל שלך, הוא פחות בנוי על קוקיז, ועדיף שככה. לא ידוע לי איזה שם שינויים. אני יורד קצת יותר נמוך, Modern Objective C. אז שום דבר חדש בעצם, זאת אומרת, לפני שנתיים יצא משהו שנקרא Instant Style. אם אתם מכירים, כל פעם שאתם עושים מעלות, מינית, עד היום מה שהייתם מקבלים זה ID. ולפני שנתיים יצאה אפשרות כזאת ב-LLVM לקבל Instant Style, שמה שזה אומר בעצם לקומפיילר, זה שתבדוק שאתה מחזיר לי באמת את אותו אלמנט שאתה מנסה לעשות לו אלף, למשל אתה רוצה לעשות אלף ל-UI View, אז UI View Inicus Frame, אז אתה בהחלט תחזיר UI View, אז עכשיו בעצם ב-iOS 8 הם ימצאו את זה, עד עכשיו זה לא היה ככה, והם שינו את כל ה... בעצם ה-Change Set הוא מאוד מאוד גדול, אם אתם מסתכלים על הדיפים של ה-iOS 8, הוא מאוד גדול, כי הם פשוט שינו הרבה מתודות כדי לקבל Instant Style. דבר נוסף זה באמת, עד היום היו מקומות שהיית משתמש, היו מתודות של set follow, set כאילו, באמת, היו משתמשים במתודות שהיו מאחורי זה באמת properties, הם היום שמים לב לזה הרבה יותר, כאילו הם עשו deprecated למתודות, ובעצם השימוש הוא יהיה ב-properties. לפי דעתי ממה שראיתי, המתודס עדיין עובדים בגלל שמאחורי זה עומד איזשהו פרופרטי, אז כביכול לא עושים כלום, אבל ככה, אבל מבחינת ה... זה יפה לראות ש-UIP באו ועוד פעם, עשו איזשהו ניקוי אורות שהיה חסר ואימצו את ה-Best Practices שלהם. Instant Style, אז הסברתי, דרך אגב, אם עד היום איכשהו בטעות השתמשתם בפרופרטי, אבל הדבר הזה מתוד, Xcode 5 היה סולח לכם, היום למשל אם יש לכם איזה NS-Manage Object ואתם רוצים לגשת ל-Object ID שלו ואתם רוצים נקודה Object ID שלו, זה לא Property, זה מתודה, Xcode לא ייתן לכם לקפל וזה טוב שכך. זהו, אני רוצה קצת להתחיל לעלות למעלה, לכיוון של iOS 8, מה אנחנו מקבלים דווקא לא רק מכיוון של הקוד. אז iTunes, ב-iTunes Connect, iTunes Connect החדש, אנליטיקס זה פשוט הדבר שכל כך הקטינו לו בתור גם לאנשי מרקטים, גם לאנשי המפתחים. אנחנו מקבלים כמה אנשים צופים באפליקציה שלנו, ולא רק זה, אנחנו גם מקבלים, אם מישהו לחץ על לינק והגיע לאפליקציה שלנו, אנחנו נקבל לאיזה אתר הוא הגיע, ואם אנחנו מנהלים איזשהו קמפיין, ואותו קמפיין רץ על כמה וובסייטים, יש לנו את האפשרות להגדיר איזשהו קמפיין ID, וזה גם ייכנס לאנליטיקס ולפאנל שאייטיונס נותנים. הם נותנים עוד הרבה דברים שהייתם יכולים לקבל משנייה ממיקס פאנל ופלרי, כמו ריטנשן וסטיקינס ודברים כאלה, אבל הם נותנים את התמונה המלאה כזה כבר מהאפ פייג'וס. כן. אפשר אבל הם לא מעבירים אבל האפליקציה איזשהו... לא, הם לא נותנים, אין אפשרות עדיין לפלרי, יש דברים אחרים שקצת עושים עם זה. טפסטים, עכשיו, תסתכל על טפסטים. יש להם API להוציא את המידע? מה? יש להם API להוציא את המידע? אני בספק, לא ראיתי כזה. לא ראיתי כזה.
Bundles, אנשים כאן שכותבים paid apps, בטוח שמעתם על זה, זה רלוונטי רק ל-paid apps. אני חושב שהפיצ'ר הכי מגניב זה flip my bundle, זה שכשקנית אפליקציה אחת, אתם יכולים למכור את כל הסט של האפליקציה שלכם, בעצם הבנדל הזה של האפליקציה שלכם, ויש איזשהו בעצם אינסנטיב לקנות את כל האפליקציה שלכם במחיר מוזל. אני לא ארחיב על זה רק קוצר זמן. הדבר הנוסף שבעצם הציגו ב-iTunes Connect זה הנושא של App Reviews. 30 שניות של וידאו, להציג את ה-UI שלכם, חבר'ה, זה לא להריץ להציג, זה לא טריילר, זה כאילו להציג את ה-UI בדרך מגניבה, מה שאפשר, איך עושים את זה, עושים את זה עם Yosemite, עם ה-QuickTime שלהם, וצריך iOS 8, מה אפשר לעשות, אפשר לעשות narrations, אפשר לדבר תוך כדי, אבל אסור להציג ידיים, אסור להציג מחירים, אסור להציג, אם אתם אסור copyright infringement ודברים כאלה, שווה, כי הוא ממש שווה, אפליקציות הראשונות שיצאו עם זה, זה יהיה, זה בהחלט איזשהו טוויסט ליוזרים. סלייד אחרון, מבטיח, אתם צריכים לעצור אותי. Hidden Gems, דברים ששמתי לב להם ככה בקטנה כשהצלחתי לשחק עם האסקוד, Vocalization, רבק, די כבר עם הג'אם סטרינגס הזה, יש לנו אפשרות לעשות בעצם אקספורט עושה לך לקיפורט ואקספורט לפורמט שנקרא אקסליף, החבר'ה זה פורמט שהרבה טרנסלייטורים עובדים איתם, הרבה חברות טרנסלייטורים עובדים איתם, זה מאוד סטרימליין, והם נותנים לכם בסקארט הסטורי בורד, הם נותנים לכם לראות פריוויוס של האפליקציה שלכם בשפה הסינית ובשפה הגרמנית, וגם ב-Right to Left, ממש להפוך את כל ה-UI ולראות אם פספסתם איזשהו חתיכת, איזשהו סטרים או איזושהי אנטרי, ממש ככה. אינסטרומנטס, הם עושים פה נטוורק פרופיילר, לא יודע כמה מכם עושים נטוורק פרופיילינג, תעשו תכפיד על האפליקציה שלכם, אני נותנים את זה עכשיו אינליין, אפשר לראות מתי האפליקציה שלכם יותר מדי יוזרת נטוורק. זהו, תודה רבה.